שלום, תספר לך משהו על יום העצמאות ששמעתי מאבא, רב אליהו עליו השלום. הוא סיפר את זה בשם אחד מחכמי ירושלים. אמר אחד מלמדבר צדיקים, קראו לו רבי יצחק אלפיה. לא כולם מכירים אותו, אבל כולם מכירים את תנית הדיבור שהוא תיקן וייסד והפיץ בכל עם ישראל. הוא כתב בשנת תרפ"ט ספר, קוראים לו קונטרס היחיאלי. ושם הרב אלפיה כותב דבר מדהים. הוא כותב דבר שכתוב בזוהר, מופיע אצל כל המקובלים, שכל שישה ימי הבריאה הם כנגד 6,000 שנה של בריאה, של קיום העולם. ושבת כנגד האלף השביעי, יום שכולו שבת. כמו שכתוב, כי 1,000 שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. אז אם אתה מחלק את ה-24 שעות ל-1,000 שנים, אז כל שעה זה בערך 40 ומשהו שנים. וכתוב שבשעה החמישית של יום השישי, באותה שעה מתחילה ההערה של שבת להתגלות, שנאמר יום השישי, ההי, מלמדת שמהשעה החמישית של שעה לפני חצות, כבר מגיע האור של שבת. כבר מגיע האור של יום שכולו שבת ומנוחה לחיי עולמים. אז אומר הרב אלפיה, השעה החמישית היא עוד מעט. הוא עושה חשבון, שכבר אמרתי לכם אותו, וכל אחד יכול לחשב, הוא אומר, אתה עושה חשבון, אתה רואה שזה יוצא אייר תשח עוד כמה שנים. נתחיל לחוש את האור של שבת מתקרב. וחכם עדיף מנביא, וזכה לכוון לשעה הנכונה, שבה אנחנו מתחילים להרגיש כבר את הערה של שבת. כן, זו הייתה הערה מהגאולה שמגיעה אלינו. וכל רגע ורגע שאנחנו עוברים מאותה שעה, אנחנו מתקרבים. למשל, אחרי 40 שנה, 42 שנה מאז הקמת המדינה, זכינו, שנת תפשינון. בשנת תפשינון, שזה כבר חצות היום השישי, זה קרסה מלכות רוסיה, הרשעה, כל הקומוניסט, כל 15 המדינות הקומוניסטיות, ברית המועצות, קרסו. מלכות רשע, אנטישמיות, שנאת ישראל, רדיפת דת, קרסו, סדאם חוסיין קרס. עלייה ירושלים יותר עולה, וככה כל שעה שעוברת, אנחנו יותר מתקרבים לשבת, יותר חשים את קדושתה. ממש רוח אטומה האוויר מן הארץ. כבר מעריכים את האוכל של שבת, כבר חשים את קדושת השבת באוויר, כבר נתהרים לקראת שבת. כן, כל רגע מקרב אותנו ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי עולמים. שנזכה לגאולה שלמה בקרוב. Moment of wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.